לקוחות יקרים, מגיע לכם התנצלות. העלינו ל-YesVOD למעלה מ-500 עונות של סדרות מעולות. אז מה הפלא? שאתם ממש מתקשים למצוא את הפרק שבו עצרתם. אז לקחנו אחריות ויצרנו עבורכם את הפתרון המושלם. ספריית הפרקים הבאים שלך ב-YesVOD. מהיום תוכלו להיכנס לספריית הסדרות האישית ולמצוא את הפרקים הבאים של כל הסדרות בהם אתם צופים. בנוסף, תוכלו לעבור בקלות לפרק הבא בסדרה על ידי לחיצה על עצור בשלט ובחירה במעבר לפרק הבא. כל הסדרות שאתם אוהבים במקום אחד שכולו שלכם. מקווים שעזרנו? Yes.